ערב בפרדס, כתבה ריקי זקן. ירד לו הערב חלחל ונוצץ, ירד לו הערב על כל הפרדס, והיו עננים וכעת הם אינם, כוכבים באו להראות את עצמם. אשכולית נפוחה מן העץ צנחה והזמינה חבריה המתוקים והטובים לצנוח הערב מן העצים. צנח לו תפוז, צנחה קלמנטינה, פירות הדר הצטרפו לקונצרטינה. יחד עם אשכולית נפוחה, לימון צהבהב ומנדרינה הפוכה. פירות הדר מתוקים וטובים התאספו בפרדס מעט רטובים. כי יש גשם בחוץ ורוח לא נחה, ואשכולית מן העץ צנחה צועלת משמחה. הזמינה את חבריה ברינה וגם את שבלולי הגינה שהצטרפו נא לקונצרטינה. והערב כחלחל ונוצץ, יש מסיבת פירות הדר היום בפרדס.